איזה גדול, תראה כמה. יואו, גורה, ראית איזה קטנה? היא צורכה עם האמא שלה. איזה יופי. איזה יופי, הלאה. יאללה, מספיק. איזה עומק הגענו? הנה, פה. שמאלה. הנה, פה לידינו יש. יואו. וואי. הנה, פה. בוא הביתה! פליפר! וואי, תראה כמה יש שם. אם יש דולפינים, יש דגים, חבר'ה. אין דגים? תראה פה, מתחת הסירה שלך. הנה. וואי, תראו כמה. איזה חוויה. וואי, איזה יופי מתחת לסירה. יאללה, תחזור למסלול, יאללה. בוא, אני רוצה לשחות איתה. פליפר, איתי סודה. וואי. אני תופס אחד. אין לנו דגים לזרוק כדורים קצת? סרגוס. זרוק להם סרגוס. זרוק סרגוס, בוא נראה את התקיפה. לא מאמין, לא עכשיו. הנה, הם שמה, עופר. הם שמה. הנה. לא פה, חכה. סע לשם, הנה. יואו, אתה שומע אותם? וואו, תראה כמה איזה להקה. לא קלמר, דגים. בוא נזרוק להם סרגוס, בוא נראה מה. וואי, זה רון, משהו? פעם ראשונה אני רואה את זה. הנה, זהו, הכל. זרוק. עוד. אז זרוק דג. יאללה, בוא נראה את המסלול, זהו. ראיתם הצגה? יאללה. זה ההצגה הכי טובה בעיר. הנה אחד קטן. הנה, פה. הנה. הנה. Więcej! בוא הנה, גדול. עוד אחד פה מתחתך. איזה יופי, סיומת הצגה. זהו, יאללה, מספיק? יאללה, בואו נעלה למעלה. הנה, הוא פה, תראה. אוהב, לא יודע.